שלום, שמי רותי רז, אני מקיבוץ עין גב, אני בת 55, אני עובדת בכפר הנופש שלנו. סיבת העלייה במשקל שלי נבעה כתוצאה מנשנושים רבים, מעבודה רבה שהייתי צריכה לעבוד בשעות מאוחרות. אכלתי בלי לעשות חשבון, מה שרציתי, מתי שרציתי. משקל היתר הפריע מאוד לחיי היום-יום שלי. היה לי קשה בבוקר לנעול נעליים, לשרוך את שרוכי הנעליים. הייתי מרגישה שאני צריכה לעלות טיפה במדרגות, והייתי מתנשפת ומתנשמת, וזו הייתה הרגשה נוראית. אני כבר מנסה לרדת במשקל כבר באמת הרבה שנים. יש עליות ויש ירידות. אני לא התנסיתי בחומרים שהם מבחוץ. ניסיתי לעשות דיאטות לבד, כל מיני שמועות, ותמיד חזרתי למשקלי ולסורי. למעבדות רוקח אני הגעתי כתוצאה מגלישה סתמית באינטרנט, ובאמת בריבוע קטן בצד אני ראיתי את הפרסום שלהם של מעבדות רוקח, והחלטתי להיכנס לדיאטה שבאמת דיאטה חזקה, דיאטה שנראית לי טובה, ונכנסתי לאתר וגיליתי עולם ומלואו. בדרך כלל הארוחות שלי לא היו מסודרות. אכלתי ארוחת בוקר, אכלתי ארוחת צהריים וערב וביניים ובלילה, ובקיצור מתי שרציתי. לאחר שהתחלתי את הדיאטה עם מעבדות רוקח, הדיאטה החזקה הזו, הפסקתי, פשוט זה ניהל לי את אורח החיים בצורה שונה. הצלחתי פשוט לאכול מבוקר. לא היה לי צורך בלאכול דברים מתוקים. הפסקתי את כל נושא של הדברים התוססים, ולא מתוך כורח ולא בכוח. פשוט הפסקתי. אני יכולתי להחזיק עם הדיאטה הזו שעות ללא רעב, ללא צורך בנשנושים, בשעות לא שעות. פשוט אכלתי וקצת, ואחרי באמת תקופה לא רבה, ממש אני חושבת אפילו בשבוע הראשון, הצלחתי להירגע, פשוט להירגע ולהתחיל לאכול בצורה נכונה ורגועה ולא בכמויות, פשוט לא בכמויות. באמת אכלתי בצורה כל כך כיפית, ההרגשה הכללית שלי הייתה בעננים, פשוט בעננים. הרגשתי כל כך טוב וכל כך כיפית כזו שזרמתי עם זה, וזה לא בעיה, לא קשה, פשוט לא קשה. לקיחת התכשיר החזק מאוד פשוט. יש לנו כלי מדידה, כוס מדידה. אני מוזגת את המשקה שאהוב עליי. יש לנו כאן פס, קו, שהוא מראה לי בדיוק את המידה הנכונה. אני פותחת את האבקה, כפית אחת של תכשיר, אני מכניסה לתוך המשקה, מיד סוגרת את המכסה, סופרת 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ומיד שותים. זו החוכמה, מיד שותים. לאחר ששתיתי את המשקה, אני שותה כוס מים, ואם אפשר, 2. אני מרגישה שאחרי שאני שותה את המשקה הזה בבוקר, אחרי ששתיתי את המשקה הזה בבוקר, פשוט הרגשתי כל כך כלילה. הרגשתי שאין לי צורך בנשנושים, אין לי צורך בשום דבר שהוא מעבר לארוחות המסודרות שלי. אכלתי קצת, ובהחלט הספקתי, זה סיפק אותי, ולא היה לי צורך בכמויות גדולות של אוכל. ואחרי שבוע ימים, ממש אחרי שבוע ימים, אני הרגשתי שאני על דרך המלך. צריכת התכשיר מדי בוקר לא גרם לי לשנות את הרגלי האכילה שלי בצורה כל כך דרסטית. פשוט זה נתן לי לאכול פחות. זה גרם לי שאני לא יהיה לי צורך בנשנושים, לא יהיה לי צורך בדברים מתוקים. התחלתי באמת להרגיש מאוד מאוד טוב. הייתה לי שליטה נהדרת במשך כל היום. לא הייתי צריכה
לריב עם עצמי, לא הייתי צריכה להרגיש לא נוח, להפך. הרגשתי כל כך טוב. הרגשתי שאני שולטת בכל מה שאני מכניסה לפה שלי. לא הייתי צריכה לחשוב ולא הייתי צריכה לנשנש ולא הייתי צריכה להרגיש שאני סובלת. אני לא סובלת ולא סבלתי לרגע. זה פשוט זרם, ממש ממש זרם. אני הרגשתי שאני יכולה פשוט לחיות אחרת. התכשיר החזק של מעבדות רוקח, צרכתי אותו במשך חודשיים, ובתקופה הזו הצלחתי להשיל בין 10 ל-12 קילוגרמים. באמת קילוגרמים רבים ירדו, והצלחתי להרגיש באמת נפלא. הדיאטה החזקה של רוקח, מצאתי בה דיאטה נוחה מאוד, דיאטה שלא משווה לשום דיאטות אחרות. פשוט דיאטה שקלה נורא לביצוע, לא צורכת מאמץ פיזי, לא צורכת מאמץ שינוי הרגלים בחיים שלי, לא צורכת שום דבר. פשוט היא כל כך קלה ליישום, כל כך קלה לביצוע, שככה באמת זה מכל הדיאטות שהתנסיתי בהן, מכל הדיאטות שניסיתי כל השנים, אני מצאתי את הדיאטה הנכונה והטובה לי, שבאמת מובילה אותי לדרך חדשה.